אני אבקש מכל הכוכבים, כוכבי הילדים, חברים שלי, שיפרגנו לי, ובואו נראה אם זה יקרה. דוד חיים, עזוב, אל תבוא. ומגיע לך, ואתה עושה דברים יפים. נשמח מאוד לראות תימוכים של זה. האם אתה מגיע להשקה ומפרגן? בעזרת השם אנחנו נגיע. רוני! רוי בו יוסף פארק בתל אביב, ביום שישי אחד בבוקר. אתה רוצה לבוא עם הילדים או שומר לי כרטיסים? לא, אני התכוונתי שאני מביא לך כרטיס סים. זה דחוף. אני לא יכולה לדעת לכם, רוי. מתנדנד. אתה מסתלבט עליי. אני לא מסתלבט, אני שואל את האמת. לא, אני לא מגעת איתך, רוי. את מגיעה ב-25 להשקה שלי? כן, לא יודעת, אני אין לי מושג חיים, אני לא יודעת מה לדבר. לא יודעת, יש חצי שעה. זה כל היום. אז ראינו. העלית סטורי? כשאתה תגיע. אתה בא? היי, מיאלי. לא אוכל להגיע. אני פותח לזה תוכנית אחרי אובן לא בארץ בדובאי, אבל אני לא בבית שלך, באמת מכל אלה. אתה יודע מה תעלה סטורי של זה? אני אחשוב על זה, בסדר? אני אדבר, לא יודע. עשינו שיחה לכוכבי הילדים ואתם שמעתם, רוב מוחלט שלהם פרגן. אתם תראו אותם פה, על המתקנים האלה, באגם הזה. זה האמיתי, חבר'ה, האמיתי, מים אמיתיים, ציפורים, מתקנים אמיתיים, ואתם הולכים ליהנות.